דבר אחד לשים לב לגבי רגש, אני לא אמור לחוות רגש האם זאת האמת, או לבטל את הרגש בעצם זה כמו לבטל את העולם ואת החפצים של העולם, כי רגש תמיד זה חוויה פיזית בגוף כתוצאה מאיזה אמונה שהמחשבה מאמינה שהיא אמיתית. מכיוון שהרגש, שזה תחושה פיזית, והשקט של מי שאת, הם אחד, הם לא נפרדים, אין לכם מה לבטל את הרגש. תבחנו את המחשבות שבתגובה לרגש עצמו, זה יותר חשוב. כן? אף אחד לא סובל מהרגש. הסבל מתחיל כשהמחשבה מתנגדת לרגש. לא רוצה את הרגש, רוצה להיפטר מהרגש, רוצה משהו אחר ממה שקורה עם הרגש באותו רגע. זה מאוד מהותי לשים לב לזה. כן? זה בהיר. הסבל הוא לא מרגש, הוא לא מאובייקט. תמיד מכתוצאה של רצון, שזה מנטלי, או רוצה משהו אחר, או לא רוצה את מה שקורה. זה רק לשים לב לזה, אז כשיש רגש, ללכת ולבחון איזה מחשבות בתגובה, בקונפליקט, או איזה מחשבה מתווכחת עם הרגש עצמו. זהו.